שלום לכולם, אני שימי ואני רוצה לספר לכם על השתלמות מורים מרתקת וייחודית. בהשתלמות הזאת נלמד איך ללקט ביער צמחי בר למאכל ונכין מהם תבשילים טעימים במיוחד. הארכיאולוגית דוקטור ענבר קטלב תלמד אותנו על איך חוקרים תזונה קדומה, מה אכל האדם הקדמון, וגם נתנסה בסדנת בישול קדום ממש כמו האדם הקדמון. נבין דברים שאפשר ללמוד רק מתוך עשייה. דברים שמי שרק קרא אותם בספר לעולם לא יוכל לדעת. תתכוננו ללמידה מסוג אחר לגמרי. חוויה דרך כל החושים. הצמחים ביער פשוט לא ייראו אותו דבר אחרי ההשתלמות הזו. אנחנו נכיר את עקרונות הליקוט ואיך ללקט לאורך כל עונות השנה. אבל זה לא הכל. נלמד איך להפוך את הידע הזה לרלוונטי וכיף גם לכם וגם לילדים בכל גיל. בהשתלמות אנחנו נלמד גם איך לחבר את הליקוט ללמידה של תהליכים ביולוגיים ולחשיבה מדעית, כך שהילדים ילמדו מתוך חוויה ועניין. הרי מהו מדע אם לא תיאור של הטבע? ואחרי ההשתלמות הזו, הטבע וגם המדע לא יראו לכם אותו דבר. ההשתלמות נערכת בשני מפגשים מרוכזים של 1.5 יום, כולל לינת שטח בתנאים מפנקים, הכוללים לינה באוהלים גדולים על מזרנים וגישה לשירותים ומקלחת. אז אם אתם רוצים לקחת חלק בהשתלמות מורים שמשלבת טבע, למידה וחוויה, הצטרפו אלינו ותגלו עולם חדש ומופלא.